אני רוצה להזמין את עורך דין אבי ליכט, משנה ליועץ המשפטי לממשלה הפיסקלי, בבקשה. תודה לפורום פישר, למי שארגן את הכנס החשוב הזה. אני גם רוצה להודות לכל האנשים שהעירו גם על הביקורת וגם את המחמאות, ואנחנו רשמנו כל דבר, ואנחנו מתכוונים להתייחס לכל הערה והערה. אני לא מתכוון להאריך במילים משני טעמים. א', אני דיברתי השבוע יותר מדי, ואני מעדיף לצמצם, וגם אני מבין שכולם עייפים, ואני מודה לאלה שבשל הנימוס נשארו גם לשמוע את מה שיש לי לומר. אני רוצה לדבר ממש בקצרה ולהסתכל על כל התהליך הזה ממש ממעוף הציפור. יש פה מהלך מאוד שאפתני, אתם גם אמרתם את זה, ואנחנו מנסים בעצם לייצר קודקס של חדות פירעון ממש בעינף אחד. אנחנו גם מודעים לגודל האחריות, אנחנו יודעים שדברים שאנחנו עושים יכולים להשפיע על שוק האשראי, על ההתנהלות של הרבה מאוד אנשים, וברור לנו לגמרי שאנחנו חייבים לבצע הליך מאוד יסודי, אבל מצד שני אנחנו גם מבקשים לקיים אותו בצורה מאוד יעילה, כי אפשר לדון עכשיו במשך שנים ולהתלבט ולהחליט, אבל לפעמים חשוב גם להחליט ולהתקדם כמה שיותר מהר. בגלל הדבר הזה, בגלל החשיבות ובגלל השאפתנות, אנחנו מנסים להתייחס להליך הזה בצניעות גדולה, כי ברור לנו לגמרי, אני פחות באופן אישי לא מחזיק מעצמי כמומחה בחדלות פירעון, אני לא יודע להקיף את כל ההיבטים, ולכן אנחנו מנסים לקיים דיאלוג עם כל המרכיבים ועם כל הסקטורים, כמו שדיברו פה לשכת עורכי הדין, אנחנו נמצאים איתם בקשר שוטף, ובאמת הם התגייסו, וצריך להודות להם על כך, אבל לא רק איתם, גם עם גורמים הפנימיים, גם עם הכנר, שהוא שותף מלא לכל התהליך, ולמדנו ממנו רבות, ומערכת בתי המשפט וההוצאה לפועל, והסקטור הפרטי. קצת חבל לי שאין פה את האידך גיסה של של החייבים הקטנים, של החלשים, שבעצם אנחנו רוצים לדאוג להם, דווקא שם אנחנו שומעים קצת פחות. כמו שאתם ודאי יודעים, לכל תזכיר הוא רק התחלה. אנחנו כבר עכשיו יודעים שיהיו שינויים. התזכיר לא ייראה כמו הטיוטה שנביא לוועדת שרים, לא תיראה כמו התזכיר. אנחנו הולכים לשנות דברים בעקבות מה ששמענו. הרבה פעמים אנחנו גם, למרות שאנחנו מאוד רוצים להיות חדשנים, צריך גם לגלות אחריות, ואם אנחנו מסתפקים, אז הרבה פעמים אנחנו לוקחים גם את הצד השמרני, כי בכל זאת אנחנו לא רוצים לזעזע את הספינה יותר מדי. לגבי לוחות זמנים, הכוונה שלנו היא לסיים בשבועות הקרובים, אנחנו לא מתכוונים להתקשקש יותר מדי, אנחנו נמצאים כבר בשלבים די סופיים של הגיבוש, והכוונה היא להביא את זה בשבועות הקרובים לוועדת שרים, ואני יודע שגם הכנסת תתגייס לדבר הזה, ואני מקווה שבחודשים הקרובים כבר ממש נתחיל לעבוד על החוק בכנסת. זה חוק מאוד גדול, ואני מקווה שתהיה התגייסות בכנסת, וגם נוכל לסיים את החוק הזה בתקופת זמן סבירה. אני רוצה להתייחס פה לנקודה אחת שמדובר, שהיא כאילו לא משפטית, אבל היא קריטית בתהליך, ואנשים אמרו את זה לכל אורך הדרך, אנחנו שומרים את זה גם בהערות. אי אפשר ללכת רק עם חוק, אנחנו מבינים, למרות שאנחנו עורכי דין, שאנחנו יכולים לכתוב את החוק הכי יפה, אבל אם לא יהיה לו גיבוי בתהליך ובמנהלות ובתקציבים, בעצם לא נעשה שום דבר. ובעצם יישאר חוק יפה שלא יופעל, או לחילופין הוא יגרום נזק הרבה יותר גדול. אנחנו מודעים לזה, אנחנו מודעים גם שרמת האמון, ואנחנו גם שמענו את זה פה קצת, שבעצם אומרים לנו, תקשיבו, אתם תכתבו חוק, אבל לא יהיו תקציבים, ובסוף הכל ייתקע בכנר, או אנחנו מבינים את זה, ואנחנו נרים את הכפפה הזאת, ואנחנו כבר עכשיו עובדים על תהליך שלצד החוק ייתן פתרון מנהלי, גם בתקציבים, גם בכוח אדם, אבל יותר מזה, אני חושב שצריך לגבש איזו תפיסה כוללת של איך ייראה ההליך, איך תיראה הזרימה של כל המהלך מרגע שאדם נכנס או למערכת פשיטת הרגל או להוצאה לפועל, ואיך שלוש מערכות שהיום לא עובדות בסנכרון מלא, שזה גם ההוצאה לפועל, גם הכנר וגם בתי המשפט, ייצרו תהליך אחד של אדם שמגיע עם חוב, ובסוף או שהוא משלם את החוב או שהוא יוצא עם הפטר. והאתגר הוא אתגר שהוא לא דווקא אתגר משפטי, הרבה פעמים אתגר ניהולי, לייצר את המערכת הזו שתתמוך בהוראות, שאולי הן יהיו מאוד יפות, אבל בלי התמיכה הזאת זה לא יקרה, ואנחנו מתכוונים גם להציג את זה,
גם כי אנחנו חושבים שזה נכון, וגם כי זה בעצם מגביר את רמת האמון בכל התהליך הזה. קצת לגבי החוק ומה הוא אומר, מה בעצם אנחנו רוצים לעשות. החוק הזה, כמו שאתם אמרתם, הוא קודיפיקציה, אבל אנחנו גם לא מתביישים להגיד שיש פה גם היבטים ערכיים. אנחנו לא טכנאים, ויש פה שורה של היבטים ערכיים שאנחנו מבקשים לקדם ערכים של שוויון, של הגנה על החלש, של מניעת התאמרות של המערכת באנשים חלשים, של צדק חלוקתי. כל הדברים האלה עומדים בבסיס התזכיר, זה לא רק קודיפיקציה של מכאן לכאן, אלא יש פה היבט ערכי שרץ לכל אורך התזכיר, והוא רץ גם בחברות וגם ביחידים, ולכן אני כן חושב שצריך שיהיה חוק אחד שמגלם את מערכת הערכים שאנחנו חושבים ואנחנו רוצים להציע למחוקק. עוד לשים את מה שאנחנו עושים בקונטקסט הרבה יותר רחב, למרות שלא התחלנו שם, וחשוב גם להבין את זה, יש פה עכשיו במשק שורה של תהליכים שמטפלים בשוק האשראי. אני לא יודע כמה מכם מודעים לשורה של מהלכים מאוד גדולים שמתבצעים של ועדות ממשלתיות, אבל לא רק, שנועדו בעצם להרחיב את תחום האשראי, להפוך אותו ליותר משוכלל, אבל התוצאה שלהם תהיה שאנשים ייקחו יותר אשראי. גם אם אתם יודעים על הדרך להרחיב את נותני האשראי, שלא רק הבנקים יהיו שחקן דומיננטי, גם שחקנים אחרים, גם בהיבט של מי השחקנים ואיך עושים עליהם רגולציה, יש חוק נתוני אשראי שאמור לתפור חליפת אשראי לאדם ספציפי, שגם שם אנחנו נמצאים, אנחנו הולכים ומטפלים במקביל בהסדרה של השוק האפור, ולהפוך את הכלי הזה של אשראי חוץ בנקאי ליותר זמין ויותר נגיש, ופחות בעייתי מכל מיני היבטים. כל הדברים האלה, לטעמי, הולכים ליצור שינוי משמעותי בשוק האשראי, ותמיד אנחנו יודעים לטפל רק בכניסה לתהליך, שהם הרבה יותר זוהר והרבה יותר אטרקטיבי, אבל אנחנו תמיד שוכחים לטפל במה שקורה בסוף, בקשל האשראי, וזה בעצם מה שאנחנו רוצים לעשות, כי זה גם משליך אחורה, ולדעתי זה גם הולך ליצור עלייה בכמות האנשים שיכנסו לקשל אשראי, אשראי צרכני יותר, והמערכת היום, וזה צריך להגיד ביושר, לא נועדה לטפל בהיקפי האשראי ובסוג האנשים שנופלים ויוצרים קשל אשראי, ואנחנו ממשיכים עם אותם כלים, שכמו שמישהו אמר, של ג'נטלמן אנגלי, שנותן לג'נטלמן אנגלי אחר הלוואה, והוא לא מחזיר וכולם נורא כועסים עליו, זה לא המשחק יותר. אנחנו נמצאים בשוק שמישהו נתן לי דוגמה מאוד טובה שלא חשבתי עליה ככה. זה בעצם סוג של ביטוח, עם, בסוף עם תאונה שקורית, והשאלה היא מה ההשתתפות העצמית שלנו, איך אנחנו יוצרים מנגנון של השתתפות עצמית. אנחנו צריכים לשנות דיסקט לחלוטין, אנחנו לא יכולים לעבוד בכלים הקיימים. אני גם רואה שיש הרבה התנגדות פנימית לשינויים שאנחנו עושים, שחלק נובע לא מאינטרסים, אלא מהגנה על אינטרסים לגיטימיים, וחלקם נובעים מאיזה סוג של קיבעון מחשבתי שאני מבקש שננסה כולנו להשתחרר ממנו, כי אנחנו לא יכולים לשחק יותר בכלים הקיימים האלה. והנושא הראשון זה באמת דברים שדיברו, ואני לא אחזור מעבר לזה, של מעבר מפגם מוסרי לנושא של תאונה כלכלית. זה דברים שקורים. המעבר הזה מפגם מוסרי לתאונה כלכלית גם משליך על כל התהליך. זה לא באמת משהו שאנחנו במסו צריכים להעביר את הכל לבתי המשפט ולסתום אותם בהליכים שבמהותם הם לא ליס, הרבה פעמים הם לא סכסוכים בכלל, אלא כמו באמת סוג של טיפול בתאונה. אנחנו באמת רוצים להיפטר מהסטיגמה של פושט רגל, וכמו שדן אמר, השלב הבא זה גם יהיה באמת לטפל בסטיגמה המוסרית שהיום בהרבה מאוד דברי חקיקה מנדטוריים, הגבלות עיסוק וכאלה, אנחנו קודם כל רוצים לגמור את השלב הראשון של לראות אם באמת הכנסת בכלל מקבלת את הקונספט הערכי שלנו, ואז נטפל גם בסטיגמות שנוצרו לפושטי רגל. אנחנו לא רוצים להעניש. ההליכים של חדלות פירעון לא נועדו להעניש. הם נועדו למצות את היכולת של התשלום, ולהוציא את האיש לדרך חדשה. הרעיון שאנחנו נשתמש בכלים שלטוניים כדי להעניש אנשים שלא יכולים לשלם, הוא בעיניי לא מתקבל על הדעת, אני בכלל בספק אם הוא חוקתי, וצריך להשתחרר מהרעיון הזה. אנחנו לא, המדינה לא משתמשת בכלים של מיצוי חובות כדי להעניש אנשים שלא יכולים לשלם את החובות שלהם, בהנחה שהם לא יכולים לשלם את החובות שלהם. נושא נוסף, שנובע גם מההיבט הערכי הזה, זה המעבר להליכים מנהליים. זה לא רק היבט טכני של משהו שיותר יעיל ויותר זול,
אלא זה גם היבט קונספטואלי, זה לא תמיד משהו שמערכת המשפט צריכה לטפל בו. יש לפעמים סכסוכים שאותם אנחנו נצטרך ללמוד לתעל למערכת השיפוטית, אבל בסוף אנחנו נצטרכים לעבור לשיטת חשיבה אחרת, שרואה בכל התהליך הזה הליך שמתאים יותר להליכים מנהליים, ולא צריך לפחד מזה. לא באמת צריך לפחד מזה, צריך לעבור איזשהו שינוי, אבל בסוף אני חושב שזה יהיה גם יותר נכון, גם בהיבט הערכי וגם בהיבט הניהולי. מצד שני, וזאת ביקורת שחוזרת כל הזמן, ואנחנו נצטרך לתת לה תשובה, גם אם היא לא נקייה אנליטית, שהחוק הזה בעצם יוצר, הביטוי הכי שגור פה זה גן עדן לחייבים, שבעצם אנחנו יוצרים איזשהו מנגנון שיהיה נורא קל לקחת אשראי, ונורא קל גם לא לשלם, ובעצם לא יהיה פה מחיר. אני חושב שאת הכלי של לטפל במחיר של אדם שקשל, זה לא צריך להיות באמצעות זה שנעניש אותו בתקופה יותר ארוכה, אלא זה צריך להיות בכלים אחרים, כמו למשל שדירוג האשראי שלו יהיה יותר נמוך, שבפעם באה לא ייתנו לו אשראי. אני לא חושב שהמערכת צריכה להעניש אותו באמצעות זה שהוא יישאר תקוע במשך שנים רבות בכל מיני מקומות, כמו, והנשיא גרוניס דיבר על זה, המודל הזה של חייב מוגבל באמצעים, שתקוע עשרות שנים בהוצאה לפועל, והוא כל כך חלש, הוא אפילו לא מבין שהוא יכול לצאת מכל התהליך הזה. דבר נוסף שאנחנו רוצים לעבור אליו, וזה גם עולה קצת בקשר להערות שנשמעו פה, זה לעבור להליכים ברורים וודאיים. זה נובע גם מחדלות פירעון של יחיד, שאנשים צריכים לדעת למה הם נכנסים. שברגע שאתה נכנס פנימה, אתה יודע גם מה נקודת היציאה שלך. זה גם יוצר לך תמריצים יותר טובים, אבל אני חושב שזה גם המחויבות שלנו, בתור אנשים שאחראים בעצם בשלטון, לא סתם להכניס אנשים למערכת של חוסר ודאות שהם יהיו תקועים בהרבה שנים, אלא אתה נכנס, אתה יודע מה אתה עושה, מה אתה צריך לעשות בשביל להיות בסדר, ואז לצאת מהמערכת. זה בהיבט של היחידים, אבל זה גם עלה פה גם בנושא הסמכות וגם בנושא הוודאות. אנחנו התלבטנו איך לבנות את החוק הזה קונספטואלית. כי שעושים רגולציה, וצריך להבין את זה, אפשר לגלוש לאט לאט לרגולציה, אפשר לקרוא לה קזואיסטית. כלומר, אתה בא ואומר, יש את המקרה הפרטני הזה, אולי גם נכתוב בשבילו סעיף, ויש עוד מקרה פרטני, ומה יקרה, ואולי נשאיר שיקול דעת לבית משפט, כי אנחנו לא באמת יודעים מה תעשה התוצאה. התוצאה של הדבר הזה שאתה יוצר מפלצת חקיקתית, שאף אחד לא מבין מה כתוב בה, היא לא באמת יודעת לכוון התנהגות, וגם היא יוצרת המון המון חוסר ודאות עסקי, וחוסר יכולת לתכנן את המהלכים העסקיים שלך. ואנחנו פה קיבלנו הכרעה ערכית ברורה, גם בעקבות להיות ברורים וודאיים, גם במחיר שלא תמיד אנחנו הכי מדויקים. וזה נוגע גם למשל לנושא, זה יכול למשל נושא הסמכות. ניסינו, התלבטנו הרבה איך אנחנו בסוף חותכים בין שלום למחוזי. או איך אנחנו, אם לא ניקח מתחום הפרוצדורה, אז ניקח מתחום אחר שעלה פה של מבחן הכניסה. ברור לגמרי שהמבחנים שיצרנו לא נותנים תשובה ב-100% לכל המקרים. יכול להיות שבקשות נושה מסוים היו אמורות להיות במחוזי, או יכולת שמבחן מאזני יכול היה לתת תשובה במקרה כזה או אחר. אבל כשאנחנו מסתכלים במבט על רגולציה, העדפנו ללכת על כללים ברורים, גם אם בשוליים הם לא יהיו מדויקים. וזה מחיר שאנחנו נכונים לשלם, כי אני חושב שהמערכת היום, שהיא הרבה יותר קזואיסטית והרבה יותר פרטנית, הנזק בה עולה על התועלת. אז זה גם עוד נתון שצריך לקחת אותו בחשבון. הנושא האחרון וגם דיברו עליו, זה באמת הנושא של השיקום. אנחנו קיבלנו הכרעה ערכית, גם העדפת הבראת חברות על פני פירוק, וגם שיקום של אדם כדי להוציא אותו כמה שיותר לדרך חדשה, לא רק כדי להגן על כבודו, אלא כי אנחנו חושבים שבסיטואציה של ריבוי אשראי צרכני וריבוי תאונות כלכליות, יש לפעמים יתרון להחזיר את החייב כמה שיותר מהר למעגל ולא להעניש אותו. מכל הדברים האלה, אני מודה שהחקיקה, למרות שמאוד התאמצנו, אני לא חושב שהוצאנו מוצר מושלם, ואנחנו גם שומעים מהערות, וחלק מהערות שנשמעו פה היום, אנחנו נתקן. כלומר, אנחנו כבר יודעים שטעינו בחלק מהמקרים, אבל התיקונים הם לא יהיו ברמה של קונספט. כלומר, עם ההיבט הערכי אנחנו נלך, כי אנחנו מאמינים בו, ואני לא שמעתי עד היום משהו שסותר את זה. אנחנו כן ננסה לתקן וכן ננסה גם את כל הטעויות הטכניות הקטנות, אבל גם לעשות את ההליך יותר מסודר, יותר ודאי, ובאמת, ומה שהכי חשוב זה פשוט לסיים אותו, כי
מישהו אמר, אפילו אם נסתפק בזה שיש הצעת חוק, זה כבר הישג, זה לא הישג. אם נשאר עם הצעת חוק, זה כישלון גדול. זה כישלון גדול, כי אולי אפשר יהיה לכתוב מאמרים רבים על על הקונספט שהנחה אותנו בהצעה, אבל לא, לא בשביל זה, לא בשביל זה אנחנו פה. אז תודה רבה לכם על היום הזה. אני מעדיף אגב לא לענות לשאלות. בסדר, אז תודה רבה לכולם, וניפגש באירוע הבא של מרכז פישר. יהיו לנו עוד השנה. להתראות.